שלום לכולם מפאוור TLV. אנחנו היום בשיעור השני. כל מיני טיפים, או טיפ אחד מרכזי, להעברת הילוכים נכונה מפלטה גדולה לקטנה. פסנתרן, כמה ידיים יש לו? שתיים. הוא משתמש בשניהם שהוא מנגן, לא ביד אחת, ביד אחת זה פרקים אחרים. הוא משתמש בשתי ידיים, אותו דבר שאתם רוכבים על אופניים. כשאתם מעבירים מפלטה קטנה לגדולה, אתם צריכים להשתמש בשתי הידיים. לא ככה, אלא שאתם בדרך כלל זה עם כמה סייגים. כשאתם רוכבים על הפלטה הגדולה ומגיעים למצב שאתם צריכים להוריד פלטה, תוסיפו שתי הילוכים מאחורה קודם ואז תורידו לפלטה קטנה. אוקיי? שהמעבר בין פלטה גדולה לקטנה הוא חריף מדי. זאת אומרת, בשביל לעשות, לעדן אותו, אנחנו מוסיפים שתי הילוכים מאחורה ואז מורידים לפלטה קטנה. אותו דבר הפוך, אוקיי? אנחנו רוכבים בעלייה או אפילו במישור עלייה ואנחנו רוצים לעלות פלטה, אוקיי? או פתאום בום, זה קשה. אז מה עושים? מעלים שתיים יותר קל ואז מעלים פלטה, אוקיי? ואז אנחנו בעצם שומרים על אותו קצב והקצב לא משתנה. אנחנו פחות מתעייפים, אנחנו יותר מהירים. רן, שאלות? הייתי ברור? שאני לא רוצה לעשות את זה עוד פעם, אני מת. אוקיי? זהו.